פרק כ"ו. וייקחו כל עם יהודה את עוזיהו, והוא בן 16 שנה, וימליכו אותו תחת אביו אמציהו. הוא בנה את אלות וישיביה ליהודה, אחרי שכב המלך עם אבותיו. בן 16 שנה עוזיהו ומולכו, ו52 שנה מלך בירושלים, ושם אמו יכוליה מן ירושלים. ויעש הישר בעיני אדוני, ככל אשר עשה אמציהו אביו. ויהי לדרוש אלוהים בימי זכריהו המבין בראות האלוהים, ובימי דורשו את אדוני הצליחו האלוהים. ויצא ויילחם בפלישתים, ויפרוץ את חומת גת ואת חומת יבנה ואת חומת אשדוד, ויבנה ערים באשדוד ובפלישתים. ויעזרהו האלוהים על פלישתים ועל הערבים היושבים בגור בעל והמעונים. ויתנו העמונים מנחה לעוזיהו, וילך שמו עד לבוא מצרים, כי החזיק עד למעלה. ויבן עוזיהו מגדלים בירושלים על שער הפינה ועל שער הגיא ועל המקצוע ויחזקם. ויבן מגדלים במדבר ויחצוב בורות רבים, כי מקנה רב היה לו, ובשפלה ובמישור איכרים וחורמים בהרים ובכרמל, כי אוהב אדמה היה. ויהי לעוזיהו חיל עושה מלחמה, יוצאי צבא לגדוד במספר פקודתם, ביד יעיאל הסופר ומעשיהו השוטר על יד חנניהו משרי המלך. כל מספר ראשי האבות לגיבורי חיל 2,600, ועל ידם חיל צבא 300,000 ו-7,500 עושה מלחמה בכוח חיל לעזור למלך על האויב. ויחן להם עוזיהו לכל הצבא מגינים ורמחים וכובעים ושריונות וקשתות ולאבני קלעים. ויעש בירושלים חשבונות מחשבת חושב להיות על המגדלים ועל הפינות, לירוא בחיצים ובאבנים גדולות. ויצא שמו עד למרחוק, כי הפליא להיעזר עד כי חזק. וחזקתו גבה ליבו עד להשחית, וימעל באדוני אלוהיו, ויבוא אל היכל אדוני להקטיר על מזבח הקטורת. ויבוא אחריו עזריהו הכהן, ועמו כהנים לאדוני 80 בני חיל. ויעמדו על עוזיהו המלך, ויאמרו לו, לא לך עוזיהו להקטיר לאדוני, כי לכהנים בני אהרון המקודשים להקטיר. צא מן המקדש, כי מעלת, ולא לך לכבוד מאדוני אלוהים. ויזעף עוזיהו, ובידו מקטרת להקטיר, ובזעפו עם הכהנים, והצרעת זרחה ומצחו לפני הכהנים בבית אדוני מעל למזבח הקטורת. ויפן אליו עזריהו כהן הראש וכל הכהנים, והנה הוא מצורע במצחו. ויבהילוהו משם, וגם הוא נדחף לצאת, כי נגעו אדוני. ויהי עוזיהו המלך מצורע עד יום מותו, וישב בית החופשית מצורע, כי נגזר מבית אדוני, ויותם בנו על בית המלך שופט את עם הארץ. ויתר דברי עוזיהו הראשונים והאחרונים כתב ישעיהו בן אמוץ הנביא. וישכב עוזיהו עם אבותיו, ויקברו אותו עם אבותיו בשדה הקבורה אשר למלכים,
כי אמרו מצורע הוא, וימלוך יותם בנו תחתיו. פרק כ"ז, בן 25 שנה יותם במולכו, ו-16 שנה מלך בירושלים, ושם אמו ירושה בת צדוק. ויעש הישר בעיני אדוני, ככל אשר עשה עוזיהו אביו, רק לא בא אל היכל אדוני, ועוד העם משחיתים. הוא בנה את שער בית אדוני העליון, ובחומת האופל בנה לרוב. וערים בנה בהר יהודה, ובחורשים בנה, בירניות ומגדלים. והוא נלחם עם מלך בני עמון, ויחזק עליהם, ויתנו לו בני עמון בשנה ההיא 100 כיכר כסף, ו10,000 קורים חיטים, ושעורים 10,000, זאת השיבו לו בני עמון, ובשנה השנית והשלישית. ויתחזק יותם כי הכין דרכיו לפני אדוני אלוהיו. ויתר דברי יותם וכל מלחמותיו ודרכיו הינם כתובים על ספר מלכי ישראל ויהודה. בן 25 שנה היה ומולכו, ו-16 שנה מלך בירושלים. וישכב יותם עם אבותיו, ויקברו אותו בעיר דוד, וימלוך אחז בנו תחתיו.